האוניברסיטה העברית. כאן צמחו 8 זוכי פרס נובל וזוכי מדליית פילדס, ונצפו אלברט איינשטיין, חיים נחמן ביאליק, מרטין בובר, ואתם. האוניברסיטה העברית נמצאת כאן, כאן, כאן וכאן. וגם כאן. עם יותר מ-200 חוגים, יותר מ-5,000 קורסים, מלגות בהיקף של 200 מיליון שקלים וכ-1,000 מרצים מעוררי השראה, בטוח תמצאו את הכיוון שלכם. ואם תרצו יותר מכיוון אחד, אפשר לשלב. מנהל עסקים ופילוסופיה, משפטים ותקשורת, פסיכולוגיה ומדעי המחשב, או מוזיקולוגיה ומדעי הצמח. כמעט כל שילוב אפשרי. עכשיו אפשר להתחיל ללמוד. וגם לבלות. נכון, זאת לא ניו יורק. אבל בירושלים אפשר לאכול בכמה מהמסעדות הטובות בארץ, או לשתות בירה ממש בתוך השוק. לבקר בתערוכות חדשות, לראות הקרנת חצות, ולרקוד במסיבות מחתרתיות. וכל זה בלילה אחד. ולא פחות חשוב, אפשר להשתלב בעבודה כבר במהלך הלימודים. בין כל המשרדים הממשלתיים, העמותות והחברות בירושלים, יש סיכוי טוב שתמצאו עבודה בתחום הלימודים שלכם. שזה עדיף על המלצר. והנה הכותל. האוניברסיטה העברית בירושלים, אחת מ-100 אוניברסיטאות הטובות בעולם.